איזה שילון, איזה עמלון. תן לי צילום, תן לי. תגיד, למה חטפו את הילדים התימנים? כאילו מה תעשה עם ילד תימני? צודק, צודק. שימו לה דשבורד, יעשה לך. אילת 2009. מדינה ישראל היא נאצית, פשיסטית. איזה ילדים, איזה ילדים. גזענית, כל הזמן. לא, לא. כן, אילת 2009, טירוף. מי זה? מי זה? ישראל 2009 היא סופר נאצית, סופר גזענית, סופר אפרטהייד. תגיד לי מה עושים? רגע, סופר מה? סופר מה? סופר מה? סופר מה? סופר נאצית, סופר גזענית, סופר אנטי עולים. חס וחלילה. חס וחלילה. אתה עוד ילד. אני גדול. אתה עוד ילד. בן כמה אתה? 26. יפה. אני בן 44. אני יכול להגיד לך דבר אחד. מדינת ישראל היא נאצית ופשיסטית ממדרגה ראשונה. למה? תגיד לי לא, אתה... למה? ערוץ הכנסת. למה היא נאצית? אתה חי פה בזמן שאול. צודק. אם אתה צודק, כשאתה צודק, אתה צודק. אתה מכיר את זה? אתה חייב לנצל את הזמן שאתה חי פה. חי בעולם. יש לי שאלה עליך. כן. מאיפה אתה השגת את הכוחות שיש לך עכשיו? בינינו אף אחד לא שומע. יש לך כוחות הרי. יש לך כוחות שאין לאף אחד. מאיפה השגת אותם? ספר לי עכשיו, אף אחד לא שומע. מתוך ניסיון בחיים. ניסיון בחיים? רק ניסיון בחיים? בחייך. זה כוחות על טבעיים. ספר לי איך השגת אותם. בינינו. נולדתי בארץ. כן. ספר לך משהו. ספר לי. לפני. אתה זוכר מתי היה טבח בחברון? נו. בטח שאני זוכר. אני הייתי גר ביפו. לא נכון, נו. שכונת עג'ם, אתה מכיר? בטח. ליד הבית הירוק וכל אלה? כן, כן, ליד הפת חרון שם, נו. שכונה שלנו זה מעורבת נוצרים, מוסלמים ויהודים. כולם אחים. היו פעם. היו פעם. באותה תקופה. לא. תקופה לפני שהממשלה הביאה לנו את כל השב"חים האלה. שבאים... Of course. לא, אלה ששיתפו פעולה עם המשטרה, עם הצבא, הביאו אותם ליפו אחרי נסיגה משנת 93. כן. לי, שאני נולדתי ביפו, בבית שמה, דור שלישי רביעי, יש לנו גר דור שביעי, כן? פתאום מופיע לי צו פינוי, למה? אני פולש. סבק, אני נולדתי בבית. וואלה, אתה תאמין לי, צריך לרדת מארץ, ארצות הברית לעבוד בעגלות, אחי. בעגלות זה הכסף, אחי. ארצות הברית לא בשבילי, אתה יודע למה? כי אין לך ויזה. אז למה? אני לא אוהב. אתה רק בנדל"ן פה בארץ. אוהב אירופה. אוהב אירופה, רוסיה. לא, רוסיה זה... גורגיה. לא, רוסיה וכל הגושים האלה, למרות שאני נושא אדוק של אורתודוקס, כאילו כל מדינות רוסיה ומזרח אירופה זה אורתודוקסים. ואני נולדתי בארץ בתור אורתודוקס, אבל אני מסתכל, כדוגמה, דוגמה קטנה, עזמי בשארה, אני אוהב אותו מאוד. אתה אוהב את עזמי בשארה? כן. חג טלב אלסאנע? הוא מאמין במוחמד, אני לא אוהב אותו. אז מי אתה אוהב? עזמי בשארה, אני אהבתי אותו עד ששמעתי. אחמד טיבי. אז עוד הפעם, מי שמאמין במוחמד. עזמי בשארה במי מאמין? הוא נוצרי אדוק. אתה נוצרי? הכי טוב. אני לא יודע איזה עדה הוא. יכול להיות אורתודוקסי, יכול להיות כאילו... לא יודע, יש לנו בארץ, חב"ד,